אני רוצה לספר לכם וגם לצופים שלנו כמה סיפורים שלא, לדעתי לא ידועים, שאני שמעתי אותם מפי גורמים שבקיאים היטב במשרד ראש הממשלה ובתהליכים, על כך שבתקופת ראש הממשלה לשעבר נתניהו, כשהתבקשו למשל להחליף חלק במכונת קפה שהתקלקלה בבלפור, שימו לב, לא בקיסריה, בבלפור, חלק במכונת קפה. חלק במכונת קפה שעלותו 160 שקלים. 160 שקלים, היועצת המשפטית של משרד ראש הממשלה, אותה שלומית ברנע פרגו, מבקשת שוב שאלות ותשובות במשך שנה תמימה, עד שלבסוף אושר הדבר הזה, עיכבו החלפה של חלק. כנ"ל במעון בקיסריה, כשהתקלקלו תריסים, דיברנו מעבר לתריס שדיברנו כאן, היה עוד פעם שהיה צורך בתיקון תריס, גם שם היא אמרה מצידי שיסגרו את החלונות ושיישאר סגור, אמרו לה שיקח הרבה מאוד זמן והרבה יותר עלות, עיכבו את זה, נורות שנשרפו בבלפור, כנ"ל שאלות שנשאלו, כמה, למה נשרפו הנורות, מה אורך חייה של נורה, שאלות בסגנון הזה, וגם דבר שהוא מקומם במיוחד וגם פוגע ביחסי החוץ של המדינה, כשאחד מהאישים רבי המעלה שהגיעו מחוץ לארץ, הגיע, פתאום הבחין ראש הממשלה לשעבר נתניהו בשטיח, שטיח אדום שהיה פרוס שם, שיש בו חור גדול. מדוע היה חור? כי לא אישרו להחליף את השטיח, כי אולי עלויות וצריך לבדוק וצריך לראות, אז ראש הממשלה לשעבר נתניהו ביקש מאחד המבטיחים שיעמוד על אותו חור כדי להסתיר אותו. וכאן אנחנו מדברים בכספים רבים.